שמי אוקי מרושק, אני מנהלת שותפה במדרשת אדם. התחום בגדול, קוראים לו עיתונות שלום, ידוע בעולם בתור פיס ג'ורנליזם, ונתיידד עם הנושא הזה, נראה מה המרכיבים שלו. מוצא אחד של התחום של פיס ג'ורנליזם, שעליו בעיקר נדבר במהלך ההרצאה, זה אותו תחום של גישור ופתרון סכסוכים. יש קבוצות כמו שלכם שמתכנסים, יהודים וערבים וכן הלאה וכן הלאה, לומדים את צורת החשיבה הגישורית, מנסים ליישם אותה באפיקים שונים. אנחנו יודעים על אנשים שמסתובבים בעולם ומסייעים במצבי קונפליקט לפתור סכסוכים באמצעות הכלים האלה שפתחו במהלך השנים. אבל יש תסכול מאוד גדול, מפני שכולנו יודעים, ואנחנו גם יודעים את זה בחוויה הקיומית שלנו כאן, שכנראה הצורת עבודה הזאת היא אפקטיבית ברמה מאוד לא מספקת. את כל מי שנמצא בתוך התחום הזה שנים מעטות או שנים רבות, יודע שאנשים באמת משקיעים את חייהם, הולכים מקבוצה לקבוצה, הולכים ממקום למקום, נפגשים, עושים את המיטב. משהו לא זז ברמות הגלובליות, הלאומיות, והרבה פעמים גם בקהילתיות. אין אפשרות שהעבודה הזאת תהיה אפקטיבית, אלא אם כן יש לה איזשהו רקע תומך. זאת אומרת, אם מגיעים, נגיד, לסביבה שהיא בתוך קונפליקט מאוד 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 עמוק, דוגמה שלנו של הסכסוך הישראלי-פלסטיני היא דוגמה טובה לצורך העניין הזה, אז אנשים באים לסמינרים, לדוגמה, והם יחזרו אחר כך בחזרה לסביבה שלא מדברת את השפה הזאת, שלא מכירה את צורת החשיבה, לפעמים מתוך זרות מאוד מאוד גדולה של הקבוצות. יחזרו אחר כך לקהילה שלהם, לאיזשהו מרחב, שאו שיסתכלו עליהם, אתם יודעים, כמו יצורים מעולם אחר, או שמהר מאוד האפקטיביות תיבלה בתוך מציאות שהיא עוינת, קונפליקטואלית, מציאות כיבוש, מציאות אחרת, שכאילו נשאלת מיד השאלה, מה בין מה שחוויתי במרחב אחד לבין מה ש... סליחה, למה שמתרחש בחוץ. צריך לייצר סביבה תומכת כדי שתהיה אפקטיביות לפעילויות מהסוג הזה. עכשיו, זה כמעט, אתם יודעים, vicious circle כזה, מעגל קסמים מאוד מתסכל, כי בשביל שתהיה סביבה תומכת צריך אנשים שעברו תהליכים, אבל בשביל שיהיה אנשים שעברו תהליכים צריך סביבה תומכת. אז יש פה איזשהו מעגל שיש שאלה מאוד לא קלה, איך פורצים אותו. עיתונות, אם היא תשתנה, היא תוכל ליצור מרחב שהוא יותר נוח לפעילי השלום והפותרי סכסוכים למיניהם, ואם גם היא תטמיע את צורת החשיבה הגישורית בתוכה, היא יכולה להשפיע בצורה מאוד מאוד רצינית. א', משום שאנחנו יודעים שאנחנו בעידן תקשורת, בסוגים שונים של תקשורת. זאת אומרת, אנשים מחוברים למדיה חברתית, הם מחוברים לתקשורת הממוסדת, יש לנו את העיתונים, את הרדיו. התחום הזה שהוא בעל השפעה כל כך גדולה, יומיומית, שעה שעה, באמת, זה אין כמעט, אין לנו פוס בכלל, אין לנו הפסקה בכלל מהדיאלוג הזה עם התחום הזה, חייב להיות מגויס למטרה של עיתונות שלום, שוב משתי סיבות, אחת כדי ליצור מרחב נוח יותר למי שעוסק בתחום, והשני שהתחום שלעצמו, אם הוא אכן התגייס לשינוי דפוסי חשיבה, יש לו אפקטיביות שהיא מאוד מאוד גדולה. אז קודם כל נזכור שהסבר אחד לעיסוק בכלל בעיתונות שלום, זה מרחב תומך, ומצד שני מרחב משפיע. שני הדברים האלה שאנחנו יכולים לציין אותם לפנינו. מה אנחנו אומרים בעצם ברוב הגישות של פתרון סכסוכים? הנושא של פתרון סכסוכים בעצם אומר שני דברים. אחד, איך אנחנו, כשאנחנו באים לפתור סכסוך,
איך שאנחנו באים לפתור סכסוך, איך אנחנו מבינים את המצב, איך אנחנו מנתחים את המצב, והחלק השני זה איך אנחנו פותרים את המצב. זה שתי יחידות שאנחנו פועלים בתוכם. האיש או האישה שעוסקים בפתרון סכסוכים, מאמצים צורת חשיבה איך להבין את הסיטואציה, אחרת מאשר איש המלחמה, ואיך לטפל בסכסוך, שזה החלק השני, כמעט של כל השיטות שעוסקות בגישור ובפתרון סכסוכים. עדיין אנחנו יודעים בעולם הגישור ועולם הפתרון סכסוכים, שיש כמה הבחנות שצריך לעשות אותן, שיש הבדל גדול בין סכסוכים עיקשים, שזה מושג בפתרון סכסוכים, סכסוך עיקש, ויש סכסוכים, לא נגיד רכים, כי אי אפשר להגיד סכסוך רך, אבל יש סכסוכים עיקשים ויש רכים. אני אתן דוגמה, סכסוך עיקש זה לדוגמה סכסוך של הישראלי-פלסטיני. יש לו כמה מאפיינים ידועים, הוא ארוך מאוד, הוא מתמשך מאוד. אנשים במובן, בעיקר הקבוצות החזקות בדרך כלל בתוך קונפליקטים כאלה, פשוט מתרגלות אליו בסוג מסוים אפילו של נוחות. כאילו, הוא לא, הוא אמנם הוא גובה מחירים בזמנים כאלה ואחרים, אבל לקבוצות החזקות הוא לא גובה מחיר מאוד מאוד גבוה יומיומי. אז יש מין התרגלות למצב. מהצד השני יש בעצם יחסי כוח ואי שוויון מאוד מאוד קיצוני בין הקבוצות. אז הצד המפסיד בתוך המהלך הזה עושה מהלכים כאלה ואחרים, זה כרגע לא, אנחנו לא נכנסים לתוך העניין הזה, אבל זה משהו ששני הצדדים חיים עולמות מאוד מאוד נפרדים אחד מהשני, אז התודעות שלהם הן נפרדות, כאילו יש איזושהי הבנה מאוד שונה של המציאות של קבוצה אחת ושל קבוצה אחרת. קודם כל אנשים מאמצים והעיתונות מאמצת יחד עם זה, כמו שאמרתי לכם, חוויית נפרדות של שתי הקבוצות, חוויה של עוינות של שתי הקבוצות, עוינות אם אתה שייך למחנה אחד, חרדות וחשש אם אתה שייך רק למחנה אחר, אבל יש איזשהו פיצול גם רגשי וגם קוגניטיבי בין שני המחנות. יש העמדה מאוד ברורה בתפיסות שלנו שיש אנחנו ויש הם. כאילו התמונת עולם הנבנית בתוך סכסוכים עיקשים, דרך אגב לא רק בתוך סכסוכים עיקשים, אפשר להגיד על זה אחר כך עוד כמה מילים, אבל בגדול זה אנחנו והם, זה תפיסה בדרך כלל של או פחד או עוינות כלפי הלא אנחנו, וזה תחושה עמוקה מאוד מאוד שמה שטוב לנו זה רע לאחר ולהפך. זאת אומרת, אנחנו מכירים את זה בניסוחים של win-win, או זאת אומרת, אם צד אחד מנצח, בהכרח הצד השני חייב להפסיד, ואם צד אחד מפסיד, בהכרח הצד השני חייב להרוויח. שזה קלאסי, אנחנו כולם מכירים את ה-win-win, שכאילו מצב אידיאלי זה ששני הצדדים נמצאים במציאות, שמה שהם עושים, כולם מרוויחים ממנה. במצב קונפליקט זה ממש הפוך. התודעה שלנו שיש אנחנו ויש הם, שיש את הצורך הזה לעשות את ההפרדה, אבל כל זה גם מתלווה בסכסוך עיקש, להצדיק את העמדה שלנו. הצדקה, אלמנט ההצדקה. זאת אומרת, אנחנו, האחר הוא שלילי, אנחנו מדהימים. בשביל לחיות צריך בעצם להקטין את האחר כמה שאנחנו רק יכולים, אם אפשר לפגוע פיזית, זה גם בסדר, כלכלית, אחרת, או לשמור איזה שהם איזונים, שיהיה ברור שיחסי הכוח הם יחסי כוח שנשמרים. אבל בתוך כל הדבר הזה גם נבנה, שעל זה מדבר מאוד מאוד בהרחבה פרופסור דניאל ברטל, מנגנוני הצדקה. מה זה מנגנוני הצדקה האלה? מנגנוני הצדקה האלה בעצם, בואו ניקח דוגמה, אני אקח דוגמה כרגע, אני מייצגת קבוצה יהודית.
ברור שיש מלחמה. הבנים שלי מתגייסים למלחמה. מה אני אומרת להם? אני יודעת שאני יכולה מצד אחד לבוא ולהגיד להם, אנחנו הרעים, הם הטובים, ולבנות תודעה כזאת, ואני מיד מתגלגלת באופן מאוד מאוד מהיר, רגע, הוא הולך מחר לסכן את חייו, אני לא יכולה שהוא יבוא עם החולשה, עם החולשה הזאת לתוך שדה הקרב. אני חייבת לצייד אותו באיזשהם אלמנטים רגשיים, שהוא יוכל לשמור על חייו, לבצע את המשימה, וכן הלאה וכן הלאה. כדי לעשות את זה, אני אומרת, גם ברמה האישית וגם ברמה הלאומית, זה מנגנונים שהם בעצם מזינים אלה את אלה. אני צריכה שזה דרך אגב משותף לשני הצדדים במינונים אחרים. אני חייבת ליצור תמונת עולם של הצדקה של הסכסוך. של הצדקה של הפעילות שכל אחד מאיתנו עושה, בתוך העולם הזה של הסכסוך. והעיתונות שאנחנו בעצם מצביעים עליה, שהיא רובה ככולה עיתונות שתורמת לסכסוך ולא לשלום, אתם יכולים בצורה מאוד מאוד ברורה לראות את כל האלמנטים האלה שאני כרגע תיארתי לפניכם. מאחר ואנחנו בתוך קונפליקט, והוא קונפליקט עיקש מה שנקרא, והוא בין קבוצות, אז יש כאלה שאומרים, בוא נלך להצעה שהייתה פה, והיא נכונה, יש בה אלמנט נכון, נעשה הומניזציה של הדיון. הם מבלבלים רק בין הומניזציה לבין אינדיבידואציה. זאת אומרת, מה הם אומרים בעצם? יש ניכור, ויש בזה דברים מאוד נכונים. כל צד בכלל לא רואה שיש שם בני אדם. זה כאילו, תסתכלו בעיתון, יש יהודים, יש ערבים, יש כזה, יש כזה. זה גם עם איזושהי הפחתה או פגיעה נכון, ואז אנחנו, מה התפקיד שלנו? כעיתונאים הם אומרים. מצד אחד התפקיד שלנו זה לספר את הסיפור האישי, מה עומד מאחורי הדיבור הכוללני הזה. הסיפור האישי מאפשר לנו להזדהות, מאפשר לנו להכיר במורכבות, מאפשר לנו מיני דברים. אז אומרים לנו חסידי עיתונות שלום, אנחנו בדרך להומניזציה של השיח. אחת האפשרויות לייצר את ההומניזציה של השיח היא באמת לשבור את ההכללות ולספר את הסיפור האישי. אבל, אמרנו גם אבל יש סכנה מאוד גדולה שבהפיכת כל סיפור שהוא סיפור פוליטי-חברתי לסיפור אישי בלבד, אנחנו בעצם מחטיאים את הבנת המציאות ואת הבנת הסכסוך, וגם לוקחים את הכוח מקבוצות מסוימות. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשמור פה על איזשהו מתח שהוא מאוד מעניין בין הומניזציה על ידי זה שאנחנו מביאים את הפרטים לקדמת הבמה ואת הסיפור האישי, אבל מצד שני, שלא נשתמש בתהליך הזה של פירוק הסכסוך מהמרכיבים הקבוצתיים שלו לאישים, כדי בעצם להכחיד או לייצר תהליך של אי-הכרה בקבוצות כאלה או בקבוצות אחרות. עיתונות שלום תגיד לנו, הומניזציה כן, ביטול הקבוצתיות ממש לא בהכרח. זאת אומרת, צריך פה להיות מאוד זהירים בתוך המהלך הזה. והסדרה האחרת לגמרי שאליה פונה עיתונות השלום, היא מתעסקת בעיקר במשהו שעיתונות היום כמעט לא מתעסקת, וזה לא בשאלה מה יש, אלא בשאלה מה אנחנו רוצים שיהיה. שזה הבדל מאוד גדול בין עיתונות שלום לבין העיתונות הקיימת. העיתונות הקיימת מגדירה לעצמה, לכאורה או לא לכאורה, את עצמה כעיתונות מדווחת. על מה היא מדווחת? היא מדווחת על מה שקורה עכשיו. כאילו תמונת העולם שלה היא לא נוצרת מתוך איזושהי ראייה של מצב אחר שיכול להיבנות. אנחנו די תקועים, והעיתונות ביחד איתנו. אז עיתונאי השלום במובן הזה הוא סוכן של קידום החשיבה היצירתית של בניית העתיד הרצוי.
באיזה מובן? באופן הזה שהוא שובר את תמונת הסכסוך הקיימת, היא או הוא שוברים את תמונת הסכסוך הקיימת, מייצרים מרחב הרבה יותר פתוח לנרטיבים השונים שהם עוזרים לשבור את התמונה הזאת מצד אחד, אבל הם גם בעיקר נותנים לנו כיוונים אחרים לגמרי להבנה שיכולה להעשיר את היכולת של העיסוק במסע ומתן, שהוא תקוע כי הוא כנראה לא, גם המציאות לא מתוארת נכון וגם תמונת העתיד היא לא של כל מי שנמצא בתוך המרחב הזה. אז תזכרו עוד מרכיב של עיתונות שלום שאני סוגרת, של עיתונות שלום, שזה אזרוח של השיח, שאנחנו עוזבים את השאלה הביטחונית בניסוחים הקיימים שלה, ואנחנו עוברים לתעד בשפה אזרחית, שזה שפה של זכויות, שזה שפה של מה עובר על האזרחים, את עולם הסכסוך, וזה עוד פרספקטיבה שהיום אנחנו נמצא אותה מעט מאוד. אז תודה רבה.